החשיבות של אירה היא גם בהקשר של האומנות הבינלאומית, בתקופה שהיא יצרה, שנות ה-70, היצירות האלה היו ממש חדשניות, והן קשורות ביצירה של נשים בעולם, שעשו שימוש בחומרים רכים, או בפייבר ארט, שקראו לזה, כדי לבטא מבט אחר על תולדות אומנות בכלל, שאנחנו יודעים שבמשך מאות שנים, היצירות שאנחנו מכירים, שהן שלנו, נוצרו על ידי גברים, ובהכרח מנקודת מבט מסוימת. אז זה בהקשר חדשני בעולם בכלל, ובעולם הישראלי זה היה יוצא דופן לחלוטין, משום שבלב של האומנות הייתה פעילות מאוד רצינית של אומנים סך הכל מודרניסטים, שעבדו עם השפה של המיינסטרים של האומנות, והם היו מאוד רציניים מבחינה זו שהומור, היה הומור, אבל זה היה הומור של ישראלים, תל אביבים, שמתייחסים לאיזו מציאות מוכרת להם בצורה מושגית, בצורה מינימליסטית, בשפה בינלאומית, מודרנית, אוונגרדית. ועבודות של אירה לחלוטין באו ממקום אחר. אירה רייכברגר למדה אומנות מגיל מאוד צעיר, אמא שלה הייתה פסלת של מרחבים ציבוריים ברוסיה, ובגיל הנעורים היא רצתה להתקבל לאקדמיה לאומנות, ויאן ראוכברגר, שהיה כבר אומן מוכר, הוא הכין תלמידים לכניסה לאקדמיה, וכך הם הכירו והתאהבו. היא התקבלה לאקדמיה, בזמן לא רב לאחר מכן היא הצטרפה ליאן ובעלייה לארץ ישראל. זה היה חודשים ספורים לפני שפרצה מלחמת יום כיפור. הם הגיעו למרכז קליטה בצפת. ויאן די מהר השתלב בתל אביב, הוא היה מורה, התקבל כמורה לאומנות, הוא ערך כאומן, ואירה נשארה בצפת. גם לא היה הרבה מה לעשות וגם היה חסר כסף, וכך התחילה בעבודה מה שאנחנו קוראים בובות, שבתערוכה זה עובר לפסלים. הבובות בתחילה היו פולקלוריסטיות, אבל אם היא התחילה ב-74 כבר יש עירומים. שמה שהיא עושה בעירומים האלה, וזה מה שכל כך חשוב, זה שהמושג ניוד, המושג של העירום, של האומנות, בעבודה שלה עובר טרנספורמציה, עובר גלגול לנקד, לעירום. העירום שהוא פגיע, שהוא ארעי, שיש בו שינוי, שיש בו כליה, ובהיבט הזה העבודות שלה מאוד מאוד מרגשות, כי הן גם נותנות משהו שקשור בגוף הנשי, בשינויים עם הזמן, שמאוד מוזר שאישה כל כך צעירה, כשרוב הפסלים נוצרו כשהיא הייתה בת 26-27, והגופות הן גופות של נשים שכבר ילדו וכבר נשים מבוגרות, שאישה כל כך צעירה מצליחה לבטא את הגוף של אישה מבוגרת ובצורה כל כך נוגעת ללב, שבעצם קשה למצוא דוגמאות כאלה בתולדות אומנות. התערוכה במשכן לאומנות הייתה יוזמה של יאן ראוכברגר. הוא פנה אלינו לערוך תערוכה, ובתהליך של התערוכה הוא ממש קיבל מקום של עוצר, וגם השקיע הרבה מאוד במציאת העבודות והשיקום שלהם. כי חלק מהפסלים היו שמורים בשקיות ניילון, וצריך היה לייצב אותם מחדש, וצריך היה גם לערוך תיקונים.